ברוכים הבאים, טיפ השבועי למשתמשי קטיע בעברית. שלום, השבוע נראה איך למדוד אורך של עקומה ואורך של קטעים מתוך עקומה. אז אם יש לנו איזשהו ספליין, יכולים לגשת לכלי המדידה, כשמסמנים אותו לא מקבלים כלום. נלך לקסטמייז תחת אדג' ונדליק את ה-length, ואנחנו מקבלים את האורך מקצה אל קצה, שכמובן שזה אלמנט שהוא בעץ והוא לחלוטין חי. אם נעדכן את הספליין הזה, נוסיף לו עוד נקודות, אפשר באמצע, אפשר בכל אחד מהקצוות, אפשר גם לסגור אותו באופן אוטומטי ולקבל איזשהו קירוב. ועכשיו נצא מהסקיצה, אנחנו רואים שהאורך עוד לא התעדכן. ברגע שנעשה אפדייט לכל העץ, נקבל את המידה החדשה. אם אנחנו רוצים למדוד רק מקטע מתוך סקיצה, נבחר שתי נקודות עם קונטרול ואת הספליין עצמו. עכשיו נלך לאילוצים גיאומטריים, יופיע לנו קרב ליניאר. שמנים את זה ומקבלים את אורך העקומה שמשווה. אם נמדוד את הקו הישר בין שתי הנקודות האלה, נקבל מידה שונה בתכלית. זהו, עד כאן להשבוע, תודה רבה ולהתראות.